שלום, שלום וברוכים הבאים למה שזה לא יהיה. הודעה חשובה, בקרוב מאוד אור ואני עומדים להשתתף בתחרות Legend of Gaming Israel, שזה אומר בעצם שאור ואני הולכים לשחק משחקי מחשב או אחד נגד השני או נגד אחרים. לא קראתי את המייל, אני לא כזה יודע מה זה הולך להיות. קחי את זה שולה גננת שאמרה שאני לא אגיע לכלום, הולכים לשלם לי על לשחקי משחקי מחשב. בכל מקרה, אם אתם רוצים לדעת עוד דברים, יהיו פרטים בדיסקריפשן, תיאור, איך שאתם לא אוהבים לקרוא לזה. אני לא מבין את הצעירים היום. בגלל שתום נוראי במשחקי מחשב, אני באמת נוראי. אנחנו הולכים להתאמן קצת בזה שהוא ישחק משחק שלם של League of Legends. עכשיו, בשביל שזה יהיה מעניין, אני הולך משום מה לתת לו לשחק בחשבון שלי משחק רנקד שלם. וכדי לעשות את זה קצת יותר מעניין, אסור לו לגעת במקלדת, בעכבר, בכלום. כאילו, רק אני יכול בעצם לשחק ולהרוס לו את החיים למעשה. אולי זה לא יהיה רנקד? לא, זה יהיה רנקד. זה חייב להיות. סיכון, צריך סיכון בשביל שיהיה קונפליקט. אוקיי. אוקיי. יאללה, עושים את זה, אתה מוכן? תקח קצת לשם. איפה? אוקיי. נו, מה עושים? אתה דאריוס. אני דאריוס. אתה דאריוס. מה זה אומר? זה צ'מפיון. זה אחד מהצ'מפיונס. אתה רואה שיש פה כל מיני דמויות. כן. מי זה סג'ואני? סג'ואני. היא כנראה, לא, היא ג'אנגל. למה אני לא סג'ואני? תראה אותו, הרבה יותר יפה. למה אני לא איזה... כי ככה, זה הולך לפי... תקשיב, אין הרבה זמן. מה אתה רוצה? בליג אוף לג'נדס זה הולך לפי ליינס. זאת אומרת, לפי נתיבים. יש את הלמעלה. כבר איבדתי עניין. יש את הטופ, יש תמיד באמצע, ויש את הבוט למטה. למה? אוקיי. כל דמות יש לה את הליין שלה. בסדר. וכך, אתה מתחיל, ההתחלה של המשחק זה לפי ליינים. אתה ליין של טופ. למה אנחנו מחכים? כי זה טוען, תתן איזה שנייה לטעון. אני לא רואה טוען, איפה יש טעינה פה? אתה רואה טעינה פה? הנה, תראה, הוא ב-90 ו... עכשיו הוא הגיע לנה ותכף התחיל המשחק. עכשיו תקשיב, עכשיו אתה טופ. אוקיי. זאת אומרת שאתה עולה למעלה. כלומר, עכשיו אני בטופ, כלומר, אני עכשיו כאילו, אני הכי מצליח כי אני בטופ. לא וכזה. אני עכשיו אני בטופ, מי אני? תראה, זה אני? כן, זה אתה, אז תגיע על המינימאפ. מה אתה רוצה? זה מינימאפ? נו? אתה רואה שיש לך אופציה למטה, יש באמצע וסורה. מה אתה רוצה? לאן ללכת? לך, תחץ פי. את מי אני הורג? תגיד לי מי אני הורג. תחץ פי. למה פי? כי זה השופ. למה שהשופ יהיה פי? נו, זה... שופ! פרצ'ס, תעשה פי. נו, מה אתה רוצה? קנה את שלושת אלה. אופ. יפה. יפה שידעת איך עושים את זה, זה עם קליק ימיני באמת. אני לוחץ הכל, לוחץ על דברים, מה שקורה קורה. אוקיי. למה לא זז? אני לא הוא, אני זה, אוקיי. אוקיי, תלחץ Y, זה ינהל את המצלמה. תלחץ על האות Y, אוקיי. עכשיו הולך לטופ. מה זה טופ? כן, לא תלחץ. בצד, לא, לא מה שאתה. מה זה טופ? פה? כן, כן, איפה שאתה אומר, איפה שאתה טורט. איפה שהכחול? על מה אתה מדבר? איפה שהפח? כן. איפה שהפח? לא פח. זה נהיה כמו פח. זה טורט, אוקיי. הנה, כאן יש את הזה, את הליד. כאן יש את זה, אתה רואה? זה פח. אופ, מרים פח. אוקיי. עכשיו, כדאריוס יש לך 4 התקפות שונות, אוקיי? כשההתקפה הרביעית שלך זה האולטימט. זה שלי? זה שלך, כן. אותה אתה יכול להשיג בלבל 6 רק. סבבה? או, איזה איטיות, זו. תתחיל מלבחור את התקפה הראשונה שלך, יש לך את ה-Q, W ו-E, כל אחת מהן זה משהו אחר. מה לעשות? אז עכשיו, אני הייתי מתחיל דווקא עם ה-Q, ה-Q מה שהוא עושה, זה הוא נותן... תעלה על השנייה. סבבה, אופ, מעניין. אל תבזבז אותו סתם, זה עולה לך מנה גם. אל תרוץ, תבח. מה זה? הוא לא הספיק. הוא התחבל לך בשיח, כי הוא יודע שאתה תבוא, אז הוא רוצה קצת לתת לך... להתחיל עם הפוקינג. מי זה? אתה המטרה שלך, כן, זה להוריד מיניאנס. להוריד ינשופים. כדי לקבל גולד, לא צריך לעשות פארם. או נראה, הם נראים כמו ינשופים, תראה את זה. זה לא ינשופים, זה נקרא מיניאנס. הם נראים כמו זה, איך קוראים לו? וירג'יל ממייטי מקס, נכון? לא. אני איך להרוג אותו. אני איך להרוג אותו. אחיין. תמשיך לראות. אתה גרידי ואתה מטומטם. מה גרידי? הורדתי לו מלא. אתה רצת לה, זה לא רלוונטי, הורדת לו. בוא אני אספר לך משהו, אור. כשאני רואה סכנה, אני לא בורח ממנה כמו איזה אידיוט. אני רץ אליה כמו אידיוט. אתה פגעת בקבוצה שלך עכשיו. פגעתי בקבוצה שלי. תחזור לטופ. מה זה טופ? פה, הפח? למעלה. תהיה אני יכול לרוץ באיזשהו שלב? לא, זה הכי מהר שלך. רגע, אתה יכול לקנות בוץ אחר כך וזה יהיה מהר יותר. המטרה שלך כרגע זה to farm, זה להרוג כמה שיותר מיניונים. מה זה מיניונים?
אין שופים? אין שופים, אני אוהב כל אין שופים. כמה שיותר מיניונים. נראה כמו וירג'יל ממייטי מקס. כמה שיותר מיניונים. תשים בעריכה שיראו שאני צודק, הוא באמת נראה כמו מייטי מקס. עכשיו אתה מאלץ אותי לערוך את זה. הנה כאן, תראה, פה תמונה של מייטי מקס. לא, לא. וירג'יל ממייטי מקס. אתה אומר אני הורג? לא, לא, הם מיניונים זה בצד שלך. אופה, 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 בוא, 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 בוא. תלך לאמצע שלהם, תלחץ Q. בום, ראית? אוי, זה הכיף, עוד אחד, עוד אחד. אין לך עוד אחד, זה על קולדאון של 7 שניות. זה עכשיו, זה לא משנה אם אתה לוחץ הרבה פעמים. וואי, זה כיף, זה המשחק כאילו להרוג את המיינשופים, כי זה בינתיים כיף. בהתחלה זה כן, כרגע אתה בשלב של הפארמינג, אוקיי? עכשיו תיזהר שהוא לא יצוס לך פתאום משום מקום. בסדר, נו, אל תדאג, אני לא אחזור על אותה טעות פעמיים. מה אתה אומר? בינתיים אתה... אופ! עכשיו אתה יכול לחזק את ה-W או את ה-E, לך ל-W כרגע. אז אני צריך לרדת את הדמטה עם מה. ואתה יכול לחזק עוד אחד, חזק גם את ה-E. עכשיו מה שהם עושים, שים לב, זה חשוב, זה חשוב. ה-W, מה שהוא עושה, זה עושה שההתקפה הבאה שלך, הבייסיק אטק, הרגיל שלך יהיה חזק. אוי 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 אתה צריך לדעת את זה, אוקיי? זה חשוב, רק ככה. שתוק, יש לי פה אויב, מה אתה מתחיל לדבר איתי פה על ה-Q וה-A's? מה אתה רוצה שאני אעשה? אתה... מה אני עושה? איך אני הורג? איך אני מחסל? אוי אוי אוי! איך אני מחסל אותה? אתה עושה עם אחבר על ה-E? אוקיי, שים לב, ה-E? אוקיי, אוקיי, כן, E? אוקיי, אתה משכת אותו בטווח, משהו טווח, הם עשו לך גן, כמה שחגים, טווח. אוי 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 אוקיי, הם עשו לך מה שנקרא גנק, אתה רואה, הם באו, התקיפו אותך מלמטה, שאתה לא היית מוכן לזה, כי אתה נוב, נכון? ואתה לא עשית כמו שאמרתי לך, אתה לא נצמד את הרטורי. אתה אמרת לי ללחוץ E, ואני עשיתי, W. אוקיי, תהיה קרוב לטורי, לא, לפני שאתה רוצה, תלך לשוב, תלך לשוב. מה אתה רוצה? לא, לא, תחזור, תחזור. מה אתה רוצה שאני אקנה? או, אלוהים. שוב, מהר, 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 נו, אהו. מה אתה רוצה? מה אתה רוצה? בוט. תומם אגף, כן, זה הכי מהיר שלך כרגע. אתה רציני. תלחץ כדי שלא תצטרך לחיות כל הזמן, תעשה פשוט קליק ימני על הדמות של האדום, לא שם על הדמות של האדום, כן. איזה משעמם, איזה משעמם. אוקיי, לא, לא, בוא בינתיים אני אסביר לך. במציאות אני לא הולך כל כך הרבה. בוא בינתיים אני אסביר לך על ההתקפות. ה-W זה, אם אתה לוחץ על זה, פעם הבאה ההתקפה שלך תהיה חזקה יותר, סבבה? וה-E, אתה ראית, זה מושך אליך. אז מה שאתה יכול לעשות נגיד זה למשוך, ואז W לתת מכה. אבל זה רק כשאתה רוצה לתקוף אותם, לא ככה סתם. אוי אוי. נו. תהיה ליד הטורט, כן, תהיה צמוד הטורט. אם אתה יכול מדי פעם להתקרב נגיד למיניאן, תתן איזה קיו ואז תחזור. ואיזה קיו, תפה ככה, או שלא חובה. נו כבר, נו, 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 נו! כמה זמן עובר להרוג ינשוף? תראה איזה ענק אני לעומת ינשוף. תמשיך לתת לזה. אוקיי, תראה. אוקיי, תיבח. אוי, אוי! בהול? לא, לא, איך אני בורח? אני רץ, אני הולך, איפה אני? מי אני? איזה אחד ממני? תחזק את הקיו לדעתה, כן, תחזק את הקיו. אוקיי, נראה שהם די מתעצבנים. איך אני מגיב להם חזרה? לא הולך הכי טוב. איך אני מגיב להם? יש פה מישהו קוראים לו סקסיסט נרד, בוא בוא סקסיסט נרד, נראה לך מה זה. תגן על הטורט, תגן על הטורט. עזובתי, איך אני אמור להגן על הטורט? מה אתה מדבר? מי זה? ממנו? לפחות אתה לא הכי נוראי פה, אני רואה שהם עושים קצת טרולינג במיד. אז אתה לא הכי נוראי פה, שזה הישג לא סביר. על אף שאתה מת בזה הרגע. אבל אוקיי, אז שוב, תהיה ליד טורט, תשים לב אם פוגעים בך, כי אם פוגעים בך זה לא טוב. אני חייב להגיד לך, אני בינתיים מאוד לא נהנה מהמשחק, אני אגיד לך מאיזה פקטור אני נהנה. אני נהנה מלחסל את הינשופים, אבל גם זה לוקח להערכתי יותר מדי זמן. הם כל כך קטנים מהינשופים האלה, ואני כל כך גדול. מה אתה רוצה? מה אתה רוצה? את החרצן. לא, לא, תלך על ה... מה אתה רוצה? את מה? תגיד כבר! 1250, מה? 1250. זה? אוקיי, כן, ככה. חרצן. זה לא חרצן, זה מנה. אוקיי, סבבה. לך. אתה מבין שאתה על החשבון שלי פה, כן? לא, שתוק כבר, אתה והחשבון שלי, חשבון שלך. הנה, הגעתי לפה, לפה זה נכון? כן, זה בסדר כרגע. אוקיי, אני אסביר לך מה שנקרא עכשיו, אנחנו מתקרבים לאט לאט למיד גיים, אוקיי? לא אכפת לי. מיד גיים, כלומר שאנחנו אני באמצע וזה הכי גמר. לא בדיוק מה שזה אומר, אבל אוקיי, זה אומר שעכשיו לאט לאט 100 ליינים. אנשים התחילו לעבור לנתיבים, אחד לנתיב אחר, התחילו לתקוף ביחד, יהיו טים פייטס, הם מגניבים. איך לא אכפת לי, איך לא אכפת לי. האמת שזה איך אחורה, לך אחורה. למה? למה? למה איך אחורה? לך למעלה. אה, הנה, מבקשים שאתה תחליף את זה, כי רוצים שאתה תהיה באמצע. מה?
כי ההוא של העמיד הוא על הפנים. על מה אתה מדבר? על מה אתה מדבר? תחזק את הקיו, תחזק את הקיו. למה צריך לרדת את הלמטה עם האכבר? אתה יכול גם לעשות שיפט קיו, אבל אני חוסך את זה ממך כי אתה, אני לא יודע כמה זה כדאי. אני לגמרי אעשה פעם והשיפט קיו, נו מה עכשיו? שיפט קיו קנטרול. תחזור למה, תחזור למה, תחזור למה, אין דבר ש... נו, איזה שמם, בוא, אני אשמור על החפצים שלכם, הנה, אני אהיה פה, אני אשמור, כאילו כולם נכנסו לים, ואני אשמר על התיקים. תחזור למעלה, למען השם, למעלה, תחזור למעלה. מה זה למעלה? לטופ, לטופ, תלך אחרי הקוף, תעקוב אחרי הקוף. זה קוף? זה קוף, כן, זה נקרא ווקונג. הוא הג'אנגלר שלך. שמם. אוקיי, עכשיו תפסיק לעקוב אחרי, תמשיך למעלה. כן? מה אני מטייל ביער, אם הייתי רוצה לטייל ביער הייתי הולך ליער, נו? שמאלה, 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 אוקיי, הלך למטה, הלך למטה, אתה רואה את זה? מה הייתי כמו שאתה אומר לי, שמאלה למטה, שמאלה למטה, הלך למעלה, הלך לבמה. פה מה? אוקיי, תעקוב אחריו. להקרן את העץ? לא, אני מבין, אמיתי, תראה, יש פה אויב, תעזור לו, תעזור לו. תן לו מכה. תקיעו על האוויר כרגע, זה פחות טוב. אוקיי, פשוט תשים לב כל הזמן למינימאפ, תראה אם הטימייט שלך צריכים עזרה, תראה איפה האויבים, זה טוב, זה עוזר. אוקיי, כן, תברח משם בעיקרון, תברח כמה שיותר מהר, הייתי אומר. לא, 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 נו, מה? אוקיי, זה קורה. דברים כאלה קורים. תשמע, 0-4-0, לא המצב הכי טוב בעולם, אבל אפשר עוד לצאת מזה. בערך 2-12. אבל יהיה טוב, יהיה טוב. אני לא אוהב את המשחק הזה, אני רוצה לחזור לשחק Angry Birds, שם זה פשוט. יש לך חזירים, אתה יורד וזורק. לך לשוב, לך לשוב, תחזור לשוב, לך לשוב. אוקיי, סבבה. נתחרב, נתחרב. יופי. תמשיך למטה. אני מקבל חרב עכשיו? זה אותו דבר בדיוק. מה אתה רוצה? אתה רוצה שאני אתה פה? מה אנשים גאות מתמאמר? תקשיב, תקשיב שנייה, תקשיב שנייה. רוצים שתהיה AFK. מה זה? מה זה AFK? כאילו אומרים, אם תלך מפה זה יהיה יותר טוב. איך אני מגיב? טקסט. לא, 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 אל תגיב, אל תגיב, אל תגיב, אל תגיב. אתה בזבזת עכשיו סקיל. נו, מה? לך תעזור במיד, תדיעי עם הידיים על האכבר. מה אתה רוצה ממני? עם היד האכבר. אתה משגע אותי. מה אתה רוצה? עכשיו כל המגדלך רוצים לעשות ריפורט על החשבון שלי. אוקיי. אני קרוב מדי, אני לא יודע מה לעשות, אני קרוב מדי אליו. אתה בסדר להיות קרוב, כי כרגע אתה דמות של קצת טנקי, אז אתה... תן לי קיו, תן איזה קיו. דרך לך משם, לא שם. אני מנסה ללכת משם. אוקיי, בוא פעם בא תחזור לתהיה לטופ, סבבה, תלך למיד. הטופ זה האזור של כרגע. חושבים שאתה טרול. תכתוב, תעשה אנטר, תכתוב איי. I had a bad child. childhood this is why אתה צריך עוד שרוב למען שאתה מזמן אתה מדי די תחזור מה אתה רוצה? תעשה סקייפ מה אתה רוצה? סקייפ, אוקיי, עכשיו תלך לטופ מה אתה רוצה? תלך לטופ מה זה טופ? הפח הזה אתה רוצה שאני אלך? זה לא פח אוקיי 16-2 קשה לי לראות איך מצילים את זה, אבל במשחקי רנקט זה מה שיפה, אפשר לצאת מזה, אפשר לחזור למשחק, אפשר לסנובורד, זה יכול לעבוד. תתנסה מעליי עם כל האמרות השטחיות האלה שלך, במקום שאתה עודד אותי פה עם דברים אמיתיים כמו תום, איזה עבודה טובה אתה עושה, במקום אתה אומר לי, אתה עוד יכול להפוך את זה. אתה עושה עבודה טובה, בוא תתקדם, תעזור לקוף. יו, איזה לא כיף, איזה לא כיף המשחק הזה. זה רק כי אתה הופך את זה לרוק כיף, זה משחק מעולה. זה לא משחק מעולה, אפילו את האינשופים קשה לי להוריד, תראה איזה חרב ענקית. אור, תגיד, יש לי שאלה בשבילך. נו. למה אין במשחק M16? אם היה M16 הייתי מוריד את כולם. יאללה, תוריד את הטורט, תתן מכות לטורט. יאללה, יש לך קצת זמן. אוקיי, עזוב את הטורט, עזוב, ברח משם, סג'ו, אני אלך, ברח משם. יפה, אוקיי. לגמרי התכוונתי, היה בכוונה 100%. מישהו פה קאצ'ינג איט, אוקיי. כן, יאללה, תמשיך לתקוף את האנשופים. את האנשופים, אתה רואה? אמרתי לך שזה יפה, יהפוך לפינג. עכשיו כולם יגידו אנשופים. טוב, תן קיו, תן איזה קיו. בום. אפשר לחשוב מה... ואתה יכול לחזק עכשיו את האולט שלך, אתה יכול לעשות סוף אולט. אר, תברח. אוקיי, אז תפתח את זה, בואו! אוקיי, עדיין יש לך טורט, עדיין לא הורידו לך טורט, לגמרי תעלה קצת, אני רוצה לראות מה הלב של טורט. נשאר לו עדיין משהו? אוקיי, יש עדיין קצת. בואי נסביר לך מה האולטימט שלך עושה, אוקיי? זה חשוב.
מה אתה רוצה? האולטימט זה את התקפה הכי, הכי חשובה ומיוחדת של כל דמות. האולטימט של, של דריוס, האולטימט של דריוס, זה נותן להם מכה אחת חזקה מאוד, תחזור לטורט, מכה אחת חזקה מאוד, שככל שהם חלשים יותר, ככה המכה חזקה יותר. ו... יורים בי אבל! ואם אתה יכול להרוג עם זה, זה מתאפס. זה לא מעניין אותי בכלל מה שאתה אומר. המכה מתאפסת, ואתה יכול לעשות עוד. רוצחים אותי, רוצחו אותי! אתה יודע למה רוצחים אותי כל הזמן? אני אגיד לך למה אני מת כל הזמן. כי אתה לא מפסיק לברבר לי באוזן דברים. תקשיב, אני אסביר לך מה העניין. אני לא מקשיב למה שיש לך להגיד. אני עסוק בלהילחם על החיים שלי, פיזית להילחם על החיים שלי. בבקשה, אל תסיח את דעתי. אל תסיח את דעתי. אני צריך לנסה להסביר לך כדי שתוכל לצחקן טוב יותר. לא צריך לנסה להסביר לי, זה לא יהיה רלוונטי. אתה אומר שהם רוצים שיעשו עליך בנים. לא, לא, לא. No, I am sorry. I am... באנטר, אנטר שלי. אנטר, נו. אוקיי, אוקיי. אז זאת הקאפסלו. אוקיי, פי, פי, שוב, שוב. מה אתה רוצה ממני? אתה חרצן? קח דו אותך, אתה 500, אתה 500. אני אפילו לא יודע מה זה, לא אכפת לי, לא אכפת לי. נו, מה זה? לפה, לפה, אופ. למעלה, לטופ, לטופ. יש לך אנשופים שם, יש לך אנשופים. נו, איזה אידיוט. איזה, כל המשחק הזה זה או לחכות עד שתחזור מהשחור לבן, מהימי צ'פלין, או ללכת. אוקיי, תפגעו, תוריד את המיינשופים. אני באמת תוריד את המיינשופים. תן קיו, תן קיו, תן קיו. יפה, יפה, הנה, אתה רואה, אתה getting the hang of it. לך למיד, לך למיד, יש שם אקשן, יש שם אקשן במיד, יש אקשן במיד, תחזור במיד. עזוב תמיד, ברח מהמיד, תחזור חזרה. מה אתה רוצה ממני? לך למיד, לך למיד, תחזור במיד. המשחק הוא דינמי, הוא משתנה כל הזמן, צריך לדעת, אוקיי, אז הוא מברח מהמיד. לא, אני שם אותך, אני לא מקשיב לך יותר, אני לא מקשיב לך יותר, אור, אני חושב אותך, לא רוצה. אתה תגיד לי, תלך לפה, אתה תלך לשם, לא רוצה. תחזק תקיו, לא, לך אחורה, לך אחורה, לך אחורה. לא רוצה, לא רוצה, לא רוצה, לא לך אחורה, עושה מה שאני רוצה. אופ, אני עושה מה שאני רוצה עכשיו, אתה לא תגיד לי יותר מה לעשות. אתה מבין שהם ישנאו אותך עכשיו, אתה לא עוזר להם. אתה סתם, אתה סתם פארמינג לבד. הם גם ככה שונאים אותי, נו, מה אתה רוצה? אבל אתה יכול לעזור. מה, לאן, אז לאן, נו. הנה, אתה רואה את זה? אתה רואה מה קורה? אתה רואה מה קורה? שאתה לא מקשיב לי? שים עליך גן, כי הם מורידים אותך. אז זה מה שאתה רואה שאתה לא מקשיב לי. צריך קצת, קצת לפתוח את הראש להקשיב לבן אדם שמבין קצת יותר ממך, אוקיי? חצפי, בוא נחזור לשופ. מה אתה רוצה? אנחנו הולכים לנצח את זה. אמנם יש לך 0-7 ו-24. יכול לקחת את זה לרוץ יותר מהר? כן, כן, כן. אוקיי, עוד יש לנו סיכוי. מאוד קטן אמנם. שטוק, שטוק כבר, אני לא צריך את השטויות שלך. אבל הוא קיים, נראה לי. לא, אוקיי, תמשיך יפה, בכיוון הזה. בוא תעזור, תהיה עם הטימייט שלך, זה מה שזה חשוב. תהיה עם הטימייט, תברח משם, תעזוב, תעזוב. מה הקטע שלו? אתה רציני? אתה כאילו צוחק עליו או שאתה רציני? לא, אני רציני. אז למה אתם רוצים ללכת? כי אתה רץ אל האויבים, ואתה עוזב את הטורט. לא נוגע בך אפילו, תן לו פרוקים, נכת לשם, תן להם פרוקים, תן להם קיו, תן, כן, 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 אתה לא יודע טורט, זה בסדר, אבל ברח משם, ברח משם, עזוב את הטורט, דיוויף, דיוויף, תקשיב, אתה מרמה אותי, אתה עושה לי בכוונה שאני אקשל, נכון? למה אתה אומר לי לרוץ לתוך הסכנה, ואז אני הולך לסכנה, ואתה אומר לי, תרוץ שוב על הסכנה? כי זה משחק שמשתנה כל הזמן, אתה צריך לדעת אם ללכת לתקוף, אם להישאר בהגנה, אם ליד טורט, אם לתת איזה פוק, זה הכל, אתה אמור להרגיש את זה. תן לי לקנות. תן לי לקנות, זה גרנייד, יאללה. זה לא גרנייד, זה פוש. יאללה, זמן לזרוק גרנייד. זה לא גם אם זה היה גרי, אי אפשר. יאללה, נו, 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 זה משעמם. המשחק הכי משעמם שאני פה שיחקתי בו. כל השחק, הליכה או מוות. אתה תהיה עם הטימייט. הליכה או מוות. אתה עוקב אחריו. הליכה או מוות, זה אני קורא כאן. כל היום. רק הליכה או מוות. אתה עם ג'יפי. רק הליכה או מוות, כל היום. אל תלך לבד, תהיה איתם. מה אתה רוצה? 23-08. יהיה טוב, יהיה בסדר, זה רק שלב הסתגלות כזה ותכף נגיע ללייט גיים, בלייט גיים אנחנו ננצח, אוקיי? זה מה שחשוב לזכור. איזה משעמם לרצוח את כל הווירג'י. אתה יודע מה כנראה, הם עושים כנראה את ברון עכשיו, הם כנראה לוקחים עכשיו, אוקיי, לא טבח משם. אוי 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 אוי. למה עשית? לא עשיתי מה, מה, אני חי או לא? אני חי או לא אור? אוקיי, אתה יודע מה זה פלאש? אני אסביר לך מה זה פלאש. למה זה, מה זה פלאש? פלאש זה משהו שחוזר לפלוש מאוד שנייה. פלאש זה התוכנה שאני עושה באנימציה, מה שאני טוב פה בניגוד לזה. חד סקיו. פלאש זה ספל שיש לך פעם באיזה חמש דקות נראה לי. אל תבזבז אותו ככה סתם, שמור אותו למקרים מאוד מאוד חשובים. פה אתה לגמרי יכולת לברוח.
ובזבז, יברח משם, האנשופים הורגים אותך. האנשופים הורגים אותי. המינים זורגים אותך. אני אומר לך שבסוף המשחק הזה כולם יגידו אנשופים. אף אחד לא יגיד אנשופים. כולם יגידו אנשופים. אף אחד לא יגיד אנשופים. תחזור לבסיס, תחזור לבסיס. אני מעלה את האי. מעלה את האי. אתה לא משתמש בו אמנם, אבל בסדר. שתוק, זה רחוק. מה אתה רוצה? נו, לאן אני הולך? אוקיי. תשאר פה שנייה. למה רק פה זה מעלה את הכוח ככה? למה בכל העולם זה לא מעלה את הכוח ככה? כל פעם אני צריך לחזור הביתה. בוא נראה לי הוא AFK. מה זה אומר? כאילו הוא עזב, עזב את המשחק. מי עזב את המשחק? הוא שם. או ברח, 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 ברח. אוקיי, אני לא רוצה להיות פסימי, אבל הסיכויים להצח כרגע הם די דלים, ואני מתחרט לחלוטין שעשינו את הדבר הזה. כי אתה מוריד לי את כל הנקוד הטוב. אוי, אני כל כך מצטער, אני כל כך מצטער באמת שאני לא מצטער במשחק המטומטם הזה. אם היית מקשיב לי קצת, לא. גו, פאק. לא, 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 אם הרואה לי לא. ליסטן. לא, לא, לא. I am... תסתכל על המשחק. מה יש להסתכל עליו? כי אתה חוזר, אתה חוזר, אתה יכול לגרום לזה, תחזור לי לעצור. מה אתה רוצה? מה אתה רוצה? מה אתה רוצה שאני אלך לפה? תגיד, אני תוקי, תן להם הכל. קיו, קיו, R, W, קיו, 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 אני לא מבין, אני פשוט לא מבין איך אני אמור ללחם כשמכה אחת שלהם מורידה אותי. למה מכה אחת שלי לא מורידה אותם? צריך לשחק חכם. מה זה לשחק חכם? זה להישאר בבית, לא לזוז. זה לשחק חכם. ככה הייתי מת אם הייתי נשאר בבית. אתה היה משחק אני כבר רואה אותם היה, והנה זה יפה, אנחנו מפסידים. טוב. או, אתה יכול לחזור, חזרת, חזרת. לא נפסיד עכשיו, אנחנו לא נמות עכשיו. אר, אני לוחץ אר, אני לוחץ אר! לחצת אר עליך. אוקיי. זה לא הלך, זה לא הלך טוב. לא, זה לא הלך, באמת? באמת זה לא הלך טוב? תודה, תודה, תודה באמת על הפרשנות המדהימה שלך, תודה באמת, דיפיט, כן, אני יודע שדיפיט, מה צריך להגיד לי שדיפיט? אני יודע שדיפיט. בטוח שהיה ממש כיף, בטוח שהמשחק ממש טוב, בטוח שהייתי מצוין ושניצחתי ושסיימתי את League of Legends. לא, זה לא עובד ככה. ככה זה עובד. אבל זה לא עובד ככה. בכל מקרה, אם אתם רוצים לדעת עוד, יש עוד פרטים בתיאור, ודרך הצלחה לכם, אני לא יודע למה אני מאחל להם בהצלחה, הם לא הולכים לעשות כלום. גם אנחנו הולכים לעשות. דרך בהצלחה לנו. בליג. לכם לא בהצלחה. בלג'נד אוף גיימינג. כלום, שום הצלחה לכם. קצת, קצת. צריך להגיד להם לא הצלחה. קצת, יותר לנו. לא צריך יותר או פחות לכל מיני. בוא נסיים את זה. אוקיי.